זה שלב מתקדם הבנייה. עומד להתמוטט, אבל לא נורא. הנה סגי המפורסם. מי שמתגלץ על זה מלך. ואדי, מה אתה אומר על זה? ואדי, מה אתה אומר על זה? אביחי, בחייאת אביחי, תביא חיוך, תביא... עוד אומר יש לו אומץ, על הרעש. אין לך אומץ, אין לך אומץ. על השולחן האחרון יש לך כאן לונפק, לונפק. לבנה, מה אתה אומר? מה אתה אומר? מה אתה אומר? יעבוד או לא? יעבוד. איזה שרירים יש לוואדי. סוף הבנייה מתקרב, חברים. אביך עוד שנייה מפרק את הכל. סגי, יעבוד או לא, סגי? יהיה סוכר. שוקריה. מה זה שולחן שלנו? יאללה, ניפגש אחרי על זה.